שלום לכולם, מדבר ברק מפורטל טכנאי מחשבים. היום נלמד קצת על כרטיס המסך. זה הכרטיס מסך שלנו. אם הוא יתקלקל, בואו נראה איך מחליפים. פה יש בורג. פשוט מבריגים את הבורג עד שהבורג יוצא. הנה הוא. ושימו לב, אני קצת מנדנד את הכרטיס, אבל זה לא יוצא. למה? כי יש פה, אם תראו פה, צ'ופצ'יק, צריך ללחוץ אותו כלפי הצד. ואז, לאחר מכן, להעלות את כרטיס המסך. רואים עכשיו הוא תפוס, אבל אם אני אלחץ, אז הוא יצא. רואים? שימו לב. אני אנסה להראות לכם כי אין מספיק פה אור. אבל אתם רואים את הצ'ופצ'יק הזה פה? אתם רואים אותו שאני מוזיז אותו? זה הצ'ופצ'יק שמתחבר לכרטיס המסך. יש איזה עיגול שמתחבר אליו. הוא לוחץ אותו כדי שהוא לא יזוז. אז לאחר שמשכנו את הצ'ופצ'יק כלפי שמאלה, אז אנחנו יכולים לשלוף את הכרטיס מסך. אופה, אתם רואים? אוקיי, אז ככה. יש לנו פה בכרטיס מסך חיבור לטלוויזיה, האמצעי הזה, חיבור של הקבל של המסך עצמו, זה, אתם רואים את החיבור? זה הקבל של המסך, שמתחבר לכאן, רואים? זה מתחבר לכאן. יש גם קבל של DVI, שאפשר לחבר לכאן גם DVI ולחבר לפה, שיראו יותר וידאו בצורה יותר איכותית. אוקיי, עכשיו נגיד שהכרטיס באמת התקלקל לי. שימו לב שהכרטיס הזה, כרטיס מסך שהוא די ישן, וכאן זה למעשה זה המעבד שלו אמור להיות, ומעל צריך לשים מעברר. כיום הכרטיסים באים עם מעברר פה בתוך המעבד, בתוך המעבד של כרטיס המסך, ושמים מעברר. אם המעברר יתקלקל, אפשר פשוט להבריג את הברגים, יש בדרך כלל ברגים פה, ומחליפים פשוט את הכרטיס עצמו ומחזירים אותו לקדמותו. שימו לב לשיניים שיש למסילה. שימו לב, אתם רואים את השיניים? השיניים האלו צריכים לשבת כאן, בתוך חריץ ההרחבה הזה. זה חריץ מסוג AGP. יש כל מיני חריצים, יש PCI רגיל, יש AGP, ויש PCI Express, 1, 2 וכדומה. אז בואו נגיד שאנחנו רוצים להחליף אותו, אז פשוט קונים כרטיס מסך אחר, ו... לוחצים שוב פעם את אותו עיקרון כמו על החריצה של החריץ של ה-PCI, שמים את הכרטיס על המסילה בזהירות. שימו לב שיש גם כאן, אתם רואים את הברזל פה? זה הברזל, זה למטה, זה אתם רואים אותו פה? זה שצריך גם לשבת בפנים. אז שימו לב, זאת אומרת לא בפנים בתוך ה-PCI אלא מחוץ ללוח M. אז שימו לב שהוא יושב כמו שצריך. ברגע ששמתם את הכרטיס, אתם פשוט לוחצים עד ששומעים איזה קליק, הנה אני שמעתי איזשהו קליק שהפלסטיק הזה יתחבר גם. ברגע שיתחבר, פשוט שמים את הבורג הזה מאיפה שהוצאנו אותו בתוך החריץ פה, בתוך המבנה שלו, בתוך הבורג. ותזכר לכולם, לפני שאתם עושים איזושהי פעולה, חשוב לנתק את החשמל מהמארז. הקבל של החשמל בדרך כלל יהיה פה, איפה שהספק כוח, לנתק אותו. ואת כל הדברים שמחוותים לחשמל, כדי שלא יהיה איזשהו קצר חס ושלום. חשוב מאוד.
וזהו, במדריך הבא נראה איך מוציאים את המעבד, וכמובן איך מחליפים את המעבר של המעבד, וזהו, מקווה שנהניתם, אני הייתי ברק מפורטל טכנאי מחשבים, שלום ולהתראות.